ילדים, אנחנו כבר 3 שבועות לאירוסים של אבא ואמא, ולאמא עדיין אין טבעת על האצבע. אבל יש לה שעון. אבא לא מרגיש מאורס לאמא עד שאין לה טבעת. זו האמת. כנ"ל. נשיקות מאבא ואמא. ילדים שמעו סיפור על אמא ההורסת, אז קראו לי אונמה, רוזי וגם סקוקה. הייתה אז בוצ'ה רצינית, עשתה קולות בהנסון, השכנה מרחוב הכחלית, העמידה שרה שנסון. בדרך כלל בנות כל כך יפות, לפתח אופי או הומור הן לא טורחות, אבל היא אחלה בחורה, היא מגניבה, היא יסודה, אין לה חריץ והיא אפילו לא צריכה. ואז הכרנו בצבא, ואז פרחה אהבה, ואז חרטטנו שכל סודי לא רע. תליתי קצת תמונות עירום על הקירות, מזל שסקוקי אהבה את הקוביות, כי זה רק סקוק, כן זה רק סקוק, זה רק סקוק, רק סקוק, כי זה רק סקוק, כן זה רק סקוק, זה רק סקוק, רק סקוק. ילדים שמעו סיפור על אמא ועל אבא, התאהבנו ומאז הכל היה סבבה. עד למקסיקו נסעתי להביא את אמא, עזבה את הארץ שוקונית, חזרה משם סקוקריטה, ורוזי גזר ורמת אביב. הסבתות שלכם שמחו, למדנו משפטים, וכשאנחנו לא רצים מול משחקי הקש שורצים, עם חמוס ובצ'ים וצ'ופים מרוצים. אז לא הייתה שום הפתעה כשהצעתי הצעה, אולי כשהיא אמרה לי